אהלן, חברים. מה זה אהלן? תשאו עליו. איפה אתם, אנשים? איפה אתם, מה קורה? אחמד, מה איתך? בסדר. יופי, תענו, גם אם אנחנו יכולים ללמוד משהו מאוד מאוד חשוב? כן. מייקים. מייקים. חברים, עוד משהו, אם אתם רוצים, קבלנים וספקים מומלצים, כנסו לאתר בונים בית, אל תתעצלו ותרוויחו. טוב, אחמד, דבר איתנו, מייקים. למה צריך אותם ומה זה בכלל? זה, מה זה בכלל? זה נותן לך קו ישר לקירות. הנה. זה המייק, הופה. נעים מאוד. זה המייק, הוא נצמד על הקיר. כן. בכיוון של הפינה, לוקחים מידה מפה לשם. אוקיי, מה האובי שלה ונותן לי את האובי של הטיח? זה תלוי בדיגונל שאתה עושה בבית. הבית בנייה חבל על הזמן, אין לו הרבה רווחים. דיגונל 100%, לקחנו מידה, עשינו בלרזר. זה שאתם רואים, מידה לבין קיר לקיר, שגם בבנלים יהיו ישרים, שגם בריצוף יהיה שלם, מסביב, אתה יודע. הבנתי. בכל החיתוכים. שמים אותם על כל הקירות, נכון? זה, יש לך את המסור של המיישר, זה. אוקיי. לוקחים אותו, שברגע הטייח, שהוא בא לגרד את הקיר, הוא חייב לקחת מידה. הוא שם את זה. שם את זה אחד כאן. כל מטר 20, מטר 40, כל כמה? כל מטר, מטר 60. אוקיי. ועוד אחד שם, והוא כאילו שיהיה לו קו בכל האורך עם החוט. הבנתי, אז מה הם עושים כרגע עם החוט? מודדים ממש שיהיה בקו אחד. כן, מודדים, לקחו מידה, זה לקחו בשתי המייקים שאתם רואים, מידה. כן. וזה נותן את הכיוון. למה לקחנו כיוון? זה נותן לכיוון לבין הקירות שתיהם. הבנתי. אחרי זה... מייקים מייקר, נכון? כן. אם עושים עם מייקים, זה מייקר את הטיח. כן. אבל חשוב לעשות את זה כדי שזה יצא ישר. נכון. וגם בשביל משקופי עבר ייקחו אחרי זה מידות. אוקיי. אחרי המייקים. אחרי המייקים. אוקיי. כמה זמן לוקח לבחור כאילו ביטן, פינה? אני ראיתי לקח לו הרבה זמן לפנס אותה. לוקח, לוקח הרבה זמן. אוקיי. לוקח הרבה זמן, והנה אתה רואה החמודי הטייח. כן, הוא מחייך גם, זה טוב. זה טוב שהוא מחייך. כן. הבנתי. למשל שם יש להם פינות שהן מרכובות על המדרגות. כן, בדיוק. אז כמה זמן ייקח לנו כל העניין הזה של המייקים והפינות בבית? שבוע? אנחנו שבוע, כן. שבוע ימים בפנים, לוקח. כי זה עבודה צריכה להקביד, מידות, חוטים. צריך להקביד על זה. הבנתי. רק אחרי שסיימנו את המייקים, מתחילים טיח מיישר, נכון? אחרי, כן. לא, יש לנו את המשקופים מעבר, מחזירים, מרקיעוצה, מבטאים אותם. גם של הדלתות וגם של החלונות. יש לנו גם פינה פנימית, לא יודע אם זה או בחוץ, צריך לבדוק במשקוף עבר. אוקיי. אם זה חלונות בלגים או לא, אני לא יודע. אוקיי. ולמשל, צריכים לעלות בכל המייקים, בכל הבית. כן? אחרי זה משקופים ביטונים. רואים את הכל מוכן, מרביצים, טיח מיישר. אחרי טיח מיישר מוצאים את המייק. למה צריך להוציא אותו? לי, כי הוא מקבל חלודה פנימית. אוקיי, אז מוציאים אותו, מתקנים. זהו, עושים שליחת לבן. רואים את הבדיקות בסרגל, שתי הכיוונים, שיבדקו הכל בסדר. בדרום ובצפון פחות נהוג לעשות מייקים. כן. במרכז כולם עושים. מי שאני אוהב לעשות את זה, שיהיה לי... עבודה יפה ועבודה תקינה. כן, אז חשוב חברים, תבקשו מייקים, טיח מייקים. כן. יעשה לכם את העבודה כמו שצריך. וזהו, אז מתקדמים, נכון? נכון. כמה מילים על הלייזר? זה הלייזר. זה נותן לנו, קודם כל, בכל הפינות, נותן לנו קווים איך שאנחנו רוצים. פה תראו למשל דבר כזה. ואנחנו רוצים לעשות, בוא נגיד, קווים. הנה, רואים את הפס פה על הקיר ועל הקיר שם. נכון. לכל הכיוונים. אם גם אנחנו רוצים, לוקחים את זה, לוקחים מידה מדויקת. הם מתעסקו עם זה הרבה היום, כן. החבר'ה שלך. מה זה בעצם, מה זה בעצם נותן לך בעבודה? נותן לי, כן. אני, במקום למדוד חוטים, נותן לי, אני יכול לקחת מידה מלמעלה. אוקיי. בלזר, במקום לשים חוטים. לוקח מידה, מפה מידה, אני יודע דיגונל מדויק. במקום למדוד חוטים, יהיה לי לייזר מוכן. חיים פשוטים, לא כמו פעם. זה סימן. פגז. שם סימן, אתה יכול, במקום למדוד, זהו, 5 דקות, אתה עושה את הסטוכמוס,
ואתה בא, מביא את הסומסום, מכניס. אני מילה אחת להגיד לך. כן. ריגשת. ריגשת אותי. לא. יאללה, תותח, אין עליך, אחמד. אין עליך. ביי. To the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road.